אני תמיד מבקש בשיעור מי שרוצה לשבת לידי שיראו אותו ביוטיוב. יש כאלה שאומרים בכיף, יש כאלה שלא רוצים. אתה רוצה? לא, אני רוצה. אם אתה לא רוצה, אם אתה רוצה, אני שמח. לא, אני אשב פה. לא, לא, פה. לא, לא, כדי שאני אשמע... לא, פה שאני רוצה, אני אוהב שרואים מישהו. אה, אין לי בעיה. כי זה עושה, יש אנשים שמתביישים, יש? לא, זה עושה חי כזה, שאנשים רואים, שרואים אנשים בשיעור, זה עושה לי טוב, כן. אני אין לי בעיה לשבת. אוקיי. גם ככה נקשיב יותר טוב. זהו, ממש 5 דקות, כי עוד 10 דקות פגלים. זה כל הלשון וזה יוצף. שני דברים. שני דברים. זה מגיע בשני מקומות. זה אפשר לשמוע תוך כדי וגם אחרי זה נשאר. זה כל הלשון. וזה אני צריך לשים בערוץ שלי. אני לא מבין. דיברנו על המביאת מסעות שם בחוץ. דיברנו. אה. על נסעים. כן. כן, שנייה, חצי שנייה, נגיד משהו נמוך. הוא לא מתבייש איתי, אתה רואה? למה? הוא מוכן לשבת לידי שיראו אותו. אני פשוט, יש לי בעיה עם המזגן, לא, לא. יום שני, פרשת מנחס שיעור. קר לי עם המזגן, אני צריך פה את החום. המזגן לא מגיע בכלל לפה. אני רטוב, אני רטוב, אני עובד בעניין, שלוש שעות אני מגיע לפה רטוב לגמרי, לא מתייבש. לא מתייבש לגמרי. אני אגיד משהו קטן, זה שיעור ארוך גם כן, אבל אני אגיד משהו... בראשי תיבות. מה הנושא? לא, מה שהתחלנו איתך. זה קשור לשיעור מקודם, אבל זה קשור מה שדיברנו עכשיו שאתה היית בו. דיברנו נורא על הילה. כן. אז למשל, משה רבנו רוצה... אוהב טיפה קצת יותר? משה רבנו רוצה להיכנס לארץ. כן, רוצה ארץ ישראל. מי לא רוצה? עכשיו, הקדוש ברוך הוא יודע שזה לטובת עם ישראל, זה לא טוב שהוא ייכנס. לא משנה, לא ניכנס לזה, זה סיפור. כל השרים זה קדוש. לא משנה. זה לא בעשר דקות. חמתו בעצים באבנים ולא ב... כן. כמו שאבונה מקדש, לא נחכה. כל מוכשה זה נצח. עכשיו, גם דוד המלך היה אסור לו לבנות בית המקדש, לא כתוב בשביל זה, אבל זה גם כן כנראה סיבה. עכשיו, אוקיי. אבל הוא לא רוצה להבין, הוא כל כך... זה כמו רב קוק, ארץ ישראל, לא רוצה לשמוע. הקדוש ברוך הוא מסביר, הוא לא רוצה להבין. אני רוצה ארץ ישראל. הקדוש ברוך הוא אין לו בדדה. הקדוש ברוך הוא חייב לעשות לו כאילו שהוא יש לך, נכשלת בעבירה, וזה העונש, אין מה לעשות. וזה לא אמת. זה מה שאומרים נורא עלילה, כי זה עלילה. יאללה, אשר לא דיבר על ירדישני. כן, כי אתה דיברת על הסלע, ואתה... אז כי אתה אמרת לך לדבר. הרי זה הכל, זה לא נכון. זה עלילה, נורא עלילה. אתה לא רוצה להבין, אז אני אעשה כאילו זה עונש, זה עבירה ועונש. משה רבנו מתחיל להתעקש עם כל מיני דברים. אז אחד הדברים כתוב בחז"ל, הוא מבקש לפחות עצמות שלי שיכנסו לארץ. אוקיי, אני חטאתי. אז מה עם העצמות? יעקב אבינו בשבטי קה גם כן, העצמות עלו. הקדוש ברוך הוא יש לו אינטרס שגם האינטרס, שגם העצמות לא יעלו, כי כתוב בחז"ל, כי הוא צריך להיקבר ליד פאור, כל שנה ביום הזה הקליפה של פאור מקטרגת, ורק משה רבנו יכול להכניע אותה. אבל הוא לא רוצה להבין, אז צריך לחפש לו עבירות, כאילו, כאילו עבירה. אז איזה עבירה מצאו לו? למה העצמות שלי גם? בסדר, מי מריבה. מה עם העצמות? אומר לו, יוסף הצדיק גם כן, את העצמות שלו לפחות אלו. לא, יוסף הצדיק היה ציוני, ארץ ישראל, הוא זכה לפחות עצמות. אתה לא ציוני. למה אני לא? אני כל הזמן ארץ ישראל. כתוב במדרש משהו מעניין, הקדוש ברוך הוא ממציא לו משהו ככה. תשמע, יוסף הצדיק אמרו עליו, עברי, ישראלי, ישראלי, okay. כן, בלשון גנאי, ישראלי. ומה יוסף הצדיק לא מוכר. איש עברי אנוכי, לא, הוא אמר איש עברי אנוכי, לא? לא כתוב שם. הוא לא אומר איש עברי אנוכי? לא, לא, הוא אמר נער עבד עברי. נער עבד עברי, והוא לא מוכר, אין לי בעיה, כן, אני ישראלי. אמרו עליו, אמרו. השר המשקים. נער עברי, הוא לא מוכר. כן, אני ישראלי. הרי הוא התכוון להגיד את זה בתור גנאי, זה ישראלי. כן, אני ישראלי, כן. אז הוא מתגאה עם ארץ ישראל, אז הוא זכה לפחות העצמות שלו. אתה לא מתגאה בארץ ישראל. למה אני לא מתגאה? אני כל הזמן רק רוצה ארץ ישראל כל החיים שלי. אומר, אמרו עליך איש מצרי, היית צריך למחות, אני ישראלי. אז זה מדרש. כמובן שזה הכל נורא עלילה בשביל להמציא לו סיפורים. מי אוהב הרצל כמו משה רבנו? הפך את עולמו. אבל זה, אוקיי.
אני שואל שאלה. אני שואל שאלה, מה הקשר? משה רבנו בחיים לא היה בארץ. הוא באמת לא היה ישראלי, הוא היה מצרי. הוא נולד במצרים, אבא שלו נולד במצרים, סבא שלו, כעת היה מיורדי מצרים, הוא היה ישראלי. נכון, שאלה טובה. שאלה טובה. יוסף היה בארץ. יוסף לא נולד בארץ, והיא כאשר ירדה רחל את יוסף, הוא היה בארץ, היה בארץ. אז מה הקשר משה רבנו? משה רבנו לא היה בחיים שלו בארץ, ואבא שלו לא היה בארץ. מה אתה זה? מצרי תמיד. אוקיי. אז באמת, בפשטות, אתה רואה שזה נורא עלילה, שזה הכל הזה. אבל אמרתי פה עומק, אני אומר את זה הרבה שנים, ואנשים אוהבים את זה. למשל, תציע לאשתי להשתדך עם אחד הילדים שלי, עם אחד פעם מישהו הציע איזה שלמה, קוראים לזה ביידיש, ירושלמה, שלמה זה סברץ, זה ישראלי. לא רוצה, אנחנו הונגרים, הונגרים. מה זה? אנחנו רק הונגרים. ולמה? כבר היא, כבר אבא, כבר סבא שלה הגיע מהונגריה. אבא שלה כבר נולד בארץ. לא, אבל אנחנו הונגרים. אנחנו לא צ'אלמרים, אנחנו הונגרים. הונגרים זה כאילו יותר מנומס, כאילו כביכול, וזה כמו מרוקאים של הספרדים, לא משנה. דם, דם כחול. כן. הונגרי זה דם כחול. כן. דם אצילי. נכון. לא, כאילו זה ישראלים. אז מה אומר? זאת אומרת, אנחנו הונגרים. משה רבנו היה צריך להבין, אני לא מצרי. נכון, הסבא שלנו, אנחנו ישראלים. וזו הייתה תביעה למשה רבנו, גם אם אתה ואבא שלך נולדתם במצרים, אני לא מצרי, אתה ישראלי. ככה צריך להעריך את ארץ ישראל. כמו, יש כאלה דורות, תימנים, אני תימנים. מה זה אתה תימני? כבר הסבא רבא שלך פה. לא, אנחנו תימנים, אנחנו מרוקאים. ככה, אנחנו ישראלים, ישראלים. אני אספר על זה סיפור יפה, שרבי גבריאל ישמח. תשמע סיפור נורא, מה זה היום, בפרשת שלח דיברתי על זה הרבה כל שנה, על ללכלך על הארץ. אמרתי גם לאנשים נגד מדינת ישראל, אמרתי, אתה רוצה לדבר על המדינה? תדבר, אבל לא על ארץ ישראל, מה אתה מדבר על הישראלים? זה לא קשור למדינה, תכונות הנפש זה קשור למדינה, זה קשור לביבי, זה קשור לארץ ישראל. כשאתה מלכלך על הישראלים, על תכונות הנפש של אנשי ארץ ישראל, אתה מלכלך על ארץ ישראל. זה הצעת מרגלים, הצעת מרגלים. אז סיפרתי סיפור, שני סיפור, סיפור אמיתי. סיפור הזה מספר רבי גמליאל רבינוביץ', מקובל בירושלים, שמע את זה מרבי דוב סוקולובסקי. רבי דוב סוקולובסקי היה גאון עצום שהגיע מליטה, לא השאיר ילדים, הוא נפטר תשמ"ח, בגיל 80 פלוס. תעשו את החשבון, הוא סיפר את הסיפור, הוא גר באיזה עיירה בליטה, היה גר באיזה עיירה בליטה שנולד שם, זה היה מתי שהוא היה ילד. עשו סיפור, זה היה בערך לפני 100 שנה פלוס. אז הסיפור היה, הוא סיפר, זה סיפור אמיתי, אני שומע, רב גמליאל מספר את זה, אני מכיר רב גמליאל, אני שמעתי אותו, מכיר אותו, הוא שמע את זה ממנו. מקור ראשון. כן? היה בעיירה שמה, היו פעם יהודים, אתה שמעת את זה ממני כבר. פעמיים שמעתי. שבר לשמוע פעם שלישי. זהו. בשביל ארץ ישראל שבר פעם. זהו. עכשיו תשמע. זה באמת כמו הוא היה אומר, יש לי דברים, כן. גם הוא היה אומר, יש דברים שאני חוזר על זה, כי זה דברים יסודות שצריך לדעת. כן, נכון. זה לא, שמעתי את זה פה. סיפרתי את זה לאשתי אגב. כן. סיפרתי לאשתי את הסיפור הזה. הסיפור יפה. כן. תמשיך לספר את זה. עכשיו, הוא אומר, היה בחוץ לארץ האנשים, שלעת זקנותם היו באים לגמור את החיים בארץ. הרי זה לא פשוט להביא את הארון אחרי 120 בארץ, יש כזה זוהר. רציתי מאו. ותרו ותתמו את ארצי, בשביל בית קברות אני טוב בשבילכם. אז יש לך בחזר גם כן שאדם גמר את החיים לפחות בארץ, אז זה דבר גדול. לא ניכנס לדבר הזה. אז אבותינו הקדושים, יעקב והשבטים שהביאו אותם אחרי זה, כי הם רצו לחיות בארץ ישראל. הם היו אנוסים על פי הדיבור. אבל מי שלא רוצה לחיות בארץ ומביאים אותם אחרי זה, זה דבר שזה לא פשוט בכלל. ותרור ותתמו את ארצי. אוקיי. עכשיו, היו פעם גם כן כל מיני אנשים שבאו לעת זקנותם לחיות בארץ. והתנאים בארץ אז היה מאוד קשה, מאוד קשה, פרנסה וכל הדברים. אז היו סיפורים שאנשים הגיעו לארץ ולא התרגלו, הם היו יותר מדי מגושמים בשביל לחיות דרכה של תורה, פת במלח תאכל ומים במסורה תשתה, ועל הארץ תישן וחיי צער תחיה ובתורה תעמל. לא היו בדרגה. אז אחרי תקופה היו חוזרים ושאלו אותם מה קרה,
לא היה להם, לא היה נעים להם להגיד שאני לא, אני לא כזה רוחני ואני לא שייך לזה, אז התחיל ללכלך על הארץ. הרב שם בעיירה הזאת שהוא היה גר, אמר אני אעשה סוף לזה. מלכלכים על הארץ, אני אעשה סוף. פעם הרב היה לו כוח. לא כל אחד מי שרוצה ללכת לארץ צריך את האישור שלי. אז מי קיבל אישור? היה לו את החדר שלו כמו זה. מי שרוצה צריך להיות פה כמה שבועות, כמה שבועות או כמה חדשים, ואני אתן לו לאכול כל יום פת במלח, מים במסורה, ועל הארץ תישן, זה. אם אני אראה שהוא רוחני והוא מסוגל, הוא מקבל אישור. עכשיו, היה אחד שהוא עבר את הטסט. אבל אתה יודע, אימונים זה לא כמו במציאות. שהגיע למציאות בארץ, אז הוא לא התרגל לזה, הוא לא השתלב. ואז הוא חזר. ושאלו אותם, מה קרה? אז התחיל לחלך על הארץ, אמרת, מיני הישראלים הם כמו בהמות. והתחיל להגיד, הם אוכלים מאכל בהמה. אוכלים גרעינים, גרעינים זה מאכל בהמה. ואין להם נימוס, אין להם נימוס, כמו ישראלים כאילו לא מנומסים. היהודים בכלל לא מנומסים, והישראלים עוד יותר. למה? כי הם אמיתיים. באמת מי שיש מידות טובות זה יהודים וישראלים עוד יותר, יהודים ישראלים. אבל זה לא נימוס של ההצגות. בבקשה, תודה, בבקשה, הרי זה משחקים כל הדברים האלה. היהודי הוא יותר אמיתי. כמו שהנאצים גם כן היו כל ביטה שיינה, דנקה שיינה, בבקשה ותודה, וכרי זה משחקים. הרב מבריסק אמר, השואה הגיעה להראות שאין, אם אין תורה, אין דרך ארץ. הגרמנים הכי מנומסים, אבל זה יסב, זה שקר, התברר של הכל שקר. אז בקיצור, התחיל ללכלך. האדם קיבל את העונש על המקום, התחיל ללכת על ארבע כמו בהמה, ולדבר כמו בהמה. עד כדי כך שהמשפחה התביישה איתו, עשו לו דיר. וסיפר רב דוב סוקולובסקי, היינו ילדים, כל העיירה ידעו, פה גרה הבהמה שלכלכה על ארץ ישראל. אמרת, הילדים באים לראות אותו, היו ילדים באים לראות אותו. הוא אומר, כן, אנחנו היינו ילדים, וידענו את זה, כל העיירה ידעו, פה גרה הבהמה שלכלכה על ארץ ישראל. אני אומר, זה מה שצריך להוציא מזה, להתגאות עם ארץ ישראל, תמיד. ולא ללכלך ישראלים, ולדעת ישראלים הם האנשים הכי נחמדים. יהודים ישראלים. עכשיו אני, עוד משהו קטן, אם יש פה, כי אנשים כן פה מניין עדיין, במדרש יש עוד המשך. משה רבנו, אוקיי, כן, אני לא זוכה להיות בארץ. אני רוצה להיכנס כציפור, כבעל חיים, כן, המדרש גם זה, להיכנס, זה עוד דבר, נכון? כעוף, כן, משהו אחר. אפילו עוף. אפילו עוף, כן. גם כתוב שם שהוא אמר, כי בהתחלה הקדוש ברוך הוא אומר לו, הרי הוא מחפש לו, הוא אומר לו, אין מלכות נגעת בך ואתה, הגיע הזמן של יהושע. אז הוא אומר, אוקיי, אני אהיה יהודי פשוט, אני לא צריך להיות אדמו"ר או משהו. אז יש הסיפור שהקדוש ברוך הוא דיבר עם יהושע, אחרי זה הוא הולך לשאול אותו מה הוא דיבר, הוא אומר שאני, השם דיבר איתך, אני שאלתי אותך. אני אשאיל לך. אני אראה. אז לכאורה זה מוזר שיהושע ידבר ככה בחוצפה. כן, נכון. אבל כנראה שהשם רימז לו שהוא יגיד לו את זה. אחרי זה יש, אוקיי, אז לא, אני, בארץ אני לא יכול להיות. רב אני לא יכול להיות, בארץ אני יכול להיות, אפילו עצמות לא יכול להיות. כל דבר הקדוש ברוך הוא מצא לו איזה סיבה. אז אחרי זה כתוב במדרש, משה רבנו אמר, אוקיי. אוקיי, לא ארץ ישראל, אני רוצה לחיות, אני רוצה לקיים את התורה, יפה שעה אחת בתשובה, מעשים טובים בעולם הזה, מכל חיי עולם הבא, אני רוצה לחיות, אז אני לא אכנס לארץ, אני אגור במדבר. אבל הקדוש ברוך הוא לא רוצה. אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, כל אחד מת, מה אתה רוצה? מאז חטא צדד, כל אחד מת, מה אתה רוצה? כל אחד מת בסוף. אומר לו, גם אברהם אבינו מת ויצחק מת, מה אתה יותר מכולם? אומר, כן, הם חטאו, אני לא חטאתי. אז הוא אומר לו, גם אתה חטאת. הוא שואל, מה אני חטאתי? זה מדרש מעניין, והקדוש ברוך הוא מחפש לו. הוא אומר, אתה הרקת את המצרי, הרקת בן אדם. הרקת. אז כמו שאומר, שואל את הקדוש ברוך הוא, ואתה לא הורג אנשים? כל אחד שמת זה השם. אומר לו, הקדוש ברוך הוא, תירגע. מי שיכול להחיות, הוא יכול להרוג. אתה יודע להחיות? אתה לא יודע להחיות? שמשה רבנו בוודאי ידע לעשות חיית המתים. אבל זה גם כי זה לא הבן אדם, זה הקדוש ברוך הוא עושה את זה. הוא נדבק בשם ועושה את זה. מי שלא יודע לחיות, הוא לא יכול להרוג. אני כבר מסיים שנייה. אז אני הסברתי את זה, אני כבר מסיים שנייה, שיהיה מניין לתמותים. יכול לסיים אותו כמה שניות. אז אני הסברתי כך. למה, מה הקשר? מה הקשר מי שיודע להרוג, מי שיודע לחיות? אז אני הסברתי את זה כך. הכוונה, הקדוש ברוך הוא לא הורג. הוא נותן את החיים, הוא מחליט עכשיו
לא לתת לי יותר חיים. זה לא נקרא להרוג, אבל אתה לא זה שנותן חיים. זה מה שהסברתי. כן? אז בכל מקרה, זה הכל סיבות, סיבה למסיבה, נורא עלילה, והצדיקים לוחתים, זה הכל כאילו. אבל אנחנו, אבל הם לוחתים, אבל אנחנו בבתינו חטאנו. השם יעזור, שנזכה לחזור בתשובה. משה גדל, חי בארץ ישראל, בני גד, משה קבעו בין החלת בני גד ובני ראובן, לא? זה שאלה אם זה נקרא ישראל. הרי בהלכה זה, אי אפשר להפריש תרומות ומסורות מפה על פה, כי זה לא ממש... אם קצרין זה ממש ארץ ישראל, לא, כן. מקצת ארץ ישראל יש. כן, כן, ודאי שזה משהו, כן. וגם לא קיבל את הקדושה 100%, רק אחרי ש... כן, אחרי שכבשו את זה, אז זה קיבל. השם יעזור שנזכה לארץ ישראל ונזכה לכל הישועות. תודה רבה, זה היה בזכותך. שבוע שני כבר. איפה הפקח לא בא היום? איפה הפקח? אבי. אבי.